שלום לכם ילדים גדולים וקטנים וכל הגילאים איתכם, שהוא יגאל מיגאל סמטוס. איך רצינו כבר לזכור את הדבר המטורף הזה? זה נקרא עגלת מכשיר פופקורן, חברים, מיסי במבם, זה המותג. המון תודה לחברת זיפין על כך ששלחו לי את הדבר המטורף הזה כדי שאוכל לזכור אותו עבורכם. אז כמו שאמרתי, זאת מכונת פופקורן ביתית. עכשיו, מה טוב בזה מעבר לזה שזה נראה טוב? זה מכין פופקורן מאוד מהר, אתם יכולים להוסיף את הטעמים שאתם רוצים, ואתם לא צריכים מיקרוגל, וזה הדבר הכי בריא שיש. אי אפשר להכין פופקורן בצורה יותר בריאה מזה. קופסה לא גדולה במיוחד, לא כבדה במיוחד, ומה יש לנו בפנים, חברים? וואי, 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 אני מתרגש. אוקיי, יש לנו פה הוראות הפעלה בעברית. טאדאם! וואו, קלקלי, ירזה היטב. אוקיי, בואו נוריד את השקית. וזאת מכונת פופקורן, כמו בסרטים, רק מיני, חברים. אוקיי, אין הרבה יותר מדי הוראות הפעלה, כל הדבר הזה די פשוט לשימוש. אוקיי, קודם כל מה שצריך לעשות זה כמובן לחבר את כבל החשמל, ויש לו סוויץ' הדלקה וכיבוי של המכונה. וואו, יש לה כוח. אוקיי, אז מה אנחנו צריכים לעשות? יש לנו פה מעין מדידה מלמעלה, אוקיי? ואנחנו לוקחים פופקורן, אוקיי? גרעיני תירס מיובשים, ממלאים בעצם את הכלי הקטן הזה, שבעצם מודד לנו כ-100 גרם של תירס, ואז יש לנו פה מעין מרבולת עדה שאנחנו יכולים לשים את זה, וזה שופך לנו את כל הגרעינים ככה לתוך המכונה. כולם, או, הנה. ועכשיו כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה להדליק ולחכות. יותר פשוט מזה לא יכול להיות. זה מתקרב לפנים. התחיל הריח של הפופקורן. או, התחיל לקפות. וואו, ראיתם כמה פופקורן יצא? תקשיבו, וזה הדבר הכי בריא שבעולם, זה פשוט מדהים. וואו, מכונת פופקורן מטורפת אצלי בבית. הדבר הזה נמצא בחנויות צעצועים ברחבי הארץ. אני חושב שזה מוצר מדהים, ככה אפשר להכין אחד אחרי השני כמה שאתם רוצים, בטעמים שאתם רוצים, בלי שום צורך במיקרוגל או משהו. פשוט מדליקים כפתור, מחכים דקה ושתיים ויש לכם פופקורן מוכן. סופר דופר מומלץ, מאוד יפה, גם עיצובית וגם מאוד מאוד שימושי וקל מאוד לתפעול, חברים. אז תרשמו בתגובות מה אתם חושבים על מכונת הפופקורן המגניבה הזאת. תרשמו לערוץ, תלחצו על הפעמון כדי להיות מודכנים בכל סקירה מגניבה שאני מוציא. כאן אתכם מיגאל מיגאל סמטוס, תודה שהייתם איתי, וניפגש בסיכום הבא. ביי, חברים!